אני רוצה להזמין לבמה את אופרה הוד, שגרה בשוהם, בת 49, הם לשניים. אופרה היא מתרגמת טכנית, התחילה להתנדב בפרויקט לפני שנתיים, כששמעה את אסף בפאנל מתרגמים. מקלידה בעיקר תרגום, ואני אתן לה את רשות הדיבור. אני רוצה לספר איך אני הגעתי לפרויקט בן יהודה. אני... אצלנו בעדה יש רק שתי מוטיבציות, כוחות מניעים, זה חובה ואשמה. אז חובה, אני הגעתי לתחום התרגום רק לפני שנתיים, ולמדתי תרגום באיזה מסלול פה באוניברסיטת תל אביב, ונעזרתי כל הזמן בוויקיפדיה ובפרויקט בן יהודה. כל הזמן. התחושת חובה הזאת של להחזיר פשוט לא הרפתה ממני. וגם כל הזמן נתקלתי בדברים שצריך לעשות. ולילדים שלי אסור להגיד צריך, או שמישהו יעשה. צריך, הם צריכים לעשות. והתחושה הזאת של חובה, במיוחד שרואים שדברים חסרים וצריך לעשות אותם, לא הייתה לי ברירה אלא להצטרף למאמץ. סליחה? תחושת האשמה זה עוד יותר חזק. תוך כדי השיעורים בתרגום, יש איזה מין כלל כזה שכשמתרגמים משהו באנגלית, כן, או בשפת המקור, שהוא כבר, נגיד שיר שכבר תורגם בעבר, צריך ללכת לתרגום הקנוני, אם יש, ולתת אותו. זאת אומרת, אם אני מתרגמת איזשהו קטע שבו אומרים להיות או to be or not to be, אין לי כאן חופש לתרגם את זה בעצמי, אני צריכה ללכת לתרגום הקנוני ולכתוב להיות או לא להיות, כן? והיה בשיעורי בית איזה קטע כזה של שיר... מתוך טורקוואטו טאסו של גתה, לא הכרתי, זה לא היה משהו כמו שייקספיר. הייתי צריכה לעשות חיפוש. ולא היה אונליין, ולא הייתה לי דרך למצוא את זה בספרייה. ואני הגעתי למסקנה שאין תרגום כזה, ותרגמתי לבד, והמורה נכנסה לכיתה ואמרה, אני מאוד מתביישת, אף אחד לא ידע שאת השיר הזה של גתה תרגם יעקב כהן. ופה נכנס הבושה. החלטתי לגשת לספרייה למצוא את התרגום שהיא דיברה עליו, עכשיו שכבר היה לי פוינטר, יעקב כהן, ומצאתי את הטקסט, צילמתי את העמוד הראשון שלו, וכאן דווקא לא הכנסתי לפרויקט בן יהודה, הכתבים של כהן עוד מוגנים בזכויות יוצרים, אבל הכנסתי לוויקיפדיה את הלינק הזה. זאת אומרת, הכנסתי איזה מין אוסף של כישורים, מכהן לגתה ומגתה לתורקוואטו טאסו ומשם בחזרה, והיום אני מקווה שהסטודנטים שהם יקבלו את המשימה הזאת, לא יהיה להם את הטקסט אונליין, אבל יהיה להם פוינטר לתרגום הקנוני. ואז מונעת מתוך המניעים האלה, שמעתי את אסף והחלטתי להצטרף לפרויקט, ומאז אני מקלידה רק תרגומים, ואני מאוד נהנית ולומדת מהשפה, אבל לפעמים יש לי הנאה כפולה ומכופלת כאשר שפת המקור היא אנגלית, ואז אני יכולה גם ללכת ובאמת לשפוט את התרגום, או לבדוק דברים בתרגום, כי התרגומים הראשונים שלי היו מרוסית, ו... אין לי דרך באמת להבין איזה עבודת תרגום נעשתה. אבל קיבלתי רגלסון מאנגלית. וזה היה תענוג צרוף. כי, זה לא שיר, זה סיפור ילדים. איך הקרנף, מאין לו, כן? מאין לו, זה כבר יפה. מאין לו לקרנף אורו. כן? שזה יותר יפה מהמקור, where did the rhinoceros got his skin, לא יודעת מין משהו כזה סתמי, בעברית זה מאין לו, נורא יפה.
אז... אני חושבת מאין לא לקרנף אורו. מאין בא לקרנף אורו. מאין לא לקרנף אורו. מאין לא לקרנף אורו. אז פה כבר ממש ממש נהניתי, ואז כשאנחנו נהנות, אז עוד יותר אשמה, ואז עוד יותר אני מחויבת לפרויקט. אז מעגל כזה, יש לכם אותי לעוד הרבה זמן.